אתה אוהב מוזיקה וחולם להתפרנס מהעיסוק בה, אבל אתה מפחד שאין לך מספיק כישרון או השראה שלא תצליח להתפרנס ממוזיקה, ובסוף תוותר ותגיד לעצמך, בסדר, אולי עדיף להשאיר את זה כתחביב וזהו. אולי פשוט לא קיבלת את הכלים הנכונים? היי, אני מתן גולדשטיין, מלחין, מפיק, מתופף, איש חינוך ויזם בעולם העסקים. נחשפתי לראשונה למוזיקה בגיל 13, אחרי שנים של בעיות קשב וריכוז, ריטלין, אבחונים וכל הסצנה המוכרת. המוזיקה שינתה לי את החיים ועזרה לי להתמודד עם אתגרים לא פשוטים שפגשו אותי בדרך. לאחר שניגנתי עם המון מוזיקאים, נחשפתי לאותן בעיות שעלו וחזרו כל הזמן. בעיות קצב, חוסר שפה משותפת והרבה חוסר ידע על העולם הריתמי שמשמש בסיס להכל. הבנתי את הבעיה שיש למרבית המוזיקאים ואני יודע מה הפתרון. אני יודע איך הגיטריסט או הפסנתרן מרגישים. ניגנתי על הרבה כלי נגינה, דבר שנתן לי יתרון גדול על מוזיקאים אחרים. תמיד ידעתי להיכנס לנעליים של האומנים שניגנו איתי. הצלחתי להבין בדיוק מה קשה להם ברמה הטכנית בנגינה, ובזכות זה פיתחתי את הקורס ארוחת קצב. כלים ריתמיים הכרחיים לכל מוזיקאי. אני מזמין אותך לקבל במתנה את המדריך הכולל כלים ריתמיים ותרגולים שיעזרו לך לשפר את איכות הנגינה והיצירה שלך, ועוד כמה דברים נוספים בדרך שיעזרו לך ללא קשר למוזיקה, כמו בעיות קשב וריכוז למשל. אם אתה מבין שאתה חייב כלים פרקטיים בשביל להצליח לבלוט בתעשייה ולהפיץ את המוזיקה שלך כדי להרגיש מקצועי עם ביטחון עצמי ביצירה ובנגינה שלך, להיות בעל יכולת ליצור מוזיקה בלי להתקל בקשיים מיותרים ויכולת להשתלב בכל הרכב שרק תרצה, לחץ כאן, אשר שם ומייל והמדריך כבר בדרך אליך.